Edellisessä Israel puhuu jaksossa tapasimme Kobin ja Malkin päivää ennen heidän häitään. He ovat uskonnollisia juutalaisia, jotka perinteen mukaan eivät tavanneet toisiaan viikkoon ennen vihkimistä. Kobin ja Malkin häitä vietetään Mitzpe-Jerikossa, josta levittäytyy näkymä Jerikon kaupunkiin. Juutalaisessa vihkiseremoniassa sulhanen odottaa morsianta hupan eli kankaisen hääkatoksen alla. Rabbi Israel Mitzrahi ohjaa sulhasia ennen häitä ja myös vihkii hääpareja. המושג של החופה, זה תמיד חופה זה משהו שחופה מלמעלה. הכלונסאות האלה, העמודים הללו, שהיום עושים אותם בצורה מאוד מאוד יפה, זה כמו בית של החתן ולכלה, וזה מכסים את החתן ואת הכלה כאילו מכניסים אותם לבית שלו. החתן כביכול קונה את המקום, זה כאילו שלו עכשיו, והוא מכניס אותה אליו הביתה, וחלק מהמצווה שהחתן מתחתן, זה שהוא לוקח את האישה אליו הביתה. אז כמובן, בלילה בסוף אחרי החתונה הוא ייקח אותה הביתה, אבל בינתיים, פה במעמד הזה, זה נקרא כאילו הבית שלהם, ולכן עושים את החופה הזאת. התהליך של החופה זה שוב לא רק שזוג יכיר אחד את השני והתחתנו אחד עם השני ובזה זה נגמר. המעמד של החופה זה מעמד כמו מעמד הר סיני. שיש את הנרות, חתן וכלה הולכים עם נרות, ההורים תופסים את הנרות, שהיו את הברקים ואת הלפידים שהיה בהר סיני. היה עם כל העם שהיה מסביב להם. והיום זה גם הולך עם שופרות כפי שהיה בהר סיני. רואים שהחתונה זה תהליך לקחת את הזוג להיסטוריה של עם ישראל, ליסוד של עם ישראל שהיה במתן תורה, ומשם להתחבר עד היום. Avioliittoon vihkiminen on uskonnon käsky, joka perustuu ensimmäisen Mooseksen kirjan jakeeseen. Siksi mies jättää isänsä ja äitinsä ja liittyy vaimoonsa niin, että he tulevat yhdeksi lihaksi. אומרים שבגן עדן אז הקדוש ברוך הוא יצר את האדם ומהצלע הוציא את אשתו. אז כאילו הם היו משהו אחד ואז נפרדו ונהיו לשניים, ואז במהלך החתונה הם עוד פעם מתחברים לבן אדם אחד. זה לא באמת שנהיים בשר אחד. זה לא נהיים גוש אחד, כל אחד יש לו את האופי שלו, כל אחד מביא משהו מעצמו לנישואים, לזוגיות. החלק החשוב, אם אני, תמיד שזה סיפור כזה על שתי להבות, שכל אחת בפני עצמה תמיד מנסה לעלות למעלה ושואפת, באה לפעמים קצת רוח מזיזה, לפעמים כמעט נחבא ונדלק עוד פעם, אבל ברגע שאתה שם שתי להבות ביחד של לפידים זה כבר למעלה. אז החיבור הזה בין האנשים שכל אחד נותן משהו מהאופי שלו, יוצר משהו הרבה יותר חזק. והדבר קטן, תמיד אומרים על... יש סיפור בגמרא שאומרים שבן אדם אחד יכול להרים 10 קילו, בן אדם אחר גם יכול 10 קילו, ושתיים ביחד יכולים 30. תמיד בתור שניים ביחד יש עוצמה הרבה יותר גדולה לחיים, כל אחד נותן מעצמו לשני, מקבל. זה לא קל, לא להורים ולא לילדים בעיניי. יש איזה מנהג בחופה שההורים מלווים את החתן לחופה, מלווים אותו לכלה שהוא מכסה אותה, ואז מובילים אותו לחופה, ואז ההורים של הכלה מלווים אותה.
זאת אומרת, הם נכנסים בנפרד לחופה, מלווים בהורים. ובדיוק קראתי משהו על הפסוק הזה שעוזבים בהדרגה. זאת אומרת, ההורים מלווים אותו ממש עד הפתח של החופה, שזה מדומה לבית של החתן והכלה, ומשם הוא ממשיך לבד, אבל עוזב בעדינות ככה, לא משליך את הידיים ורץ. צריך רגישות, מלא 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 רגישות של שני הצדדים. גם ההורים צריכים לתת תחושה שזה בסדר לשחרר, וגם הילדים צריכים לדעת שיש להורים עוד חלק משמעותי בחיים, ושזה לא נגמר, זה רק משתנה. אבל גם יש בזה איזה צד שהוא לא הגיוני באמת. נראה לי הרצון שלך לבנות עוד בית כזה, ועוד המשכיות כזאת, נותן את הכוח באמת לקום ולעשות את זה כנגד כל החששות והפחדים והלחץ. ויש מנהגים בכמה עדות ישראל שהכלה מסתובבת סביב החתן. יש לזה כמה משמעויות. אחת המשמעויות זה כמו 7 פעמים שהכלה מסתובבת סביב החתן, זה מזכיר לנו את יריחו. ביריחו, יהושע כשכבש את המקום, עשו הקפה מסביב לחומה, ו7 פעמים החומה נפלה וקרסה על ידי נס שהשם עשה. המשל הוא, המשמעות, שאם יש איזשהם חומות, איזשהם מחיצות, איזשהם מחסומים בין האיש ובין האישה, תראה אותה, היא מסביב תמיד, כל הזמן מסביבך, וכל מחיצה שביניכם נופלת, הלבבות מתחברים, הנשמה מתחברת, והזוג מתכונן. בכל תהליך החופה ישנם 2 שלבים. השלב הראשון זה אנחנו רוצים לחבר את הזוג אחד לשני. זה התהליך שנעשה על ידי האירוסין, החלק הראשון, שבו הרב מברך 2 ברכות, בורא פרי הגפן, ואשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות. ברוך אתה השם מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. זה הברכה. לאחרי שתואמים מהיין, החתן נותן לכלה את הטבעת. עונד לה את הטבעת על האצבע, כאשר הוא אומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. בחלק הזה של החופה, אנחנו מחברים בין הזוג אחד לשני. הם מחוברים אחד לשני. בטבעת זו כדת משה וישראל. החלק הנוסף שיש בחופה, המשמעותי יותר, זה החלק של הנישואין, שזה 7 ברכות.
Vihkiseremoniassa parin valitsemat sukulaiset tai ystävät lukevat 7 siunausta. Niissä ylistetään Jumalaa, joka loi ihmiset ja maailman. Niissä myös muistetaan Jerusalemia ja temppeliä. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה אשר ברא ששון ושמחה חתן וחלה גילה רינה דיצה וחבע אחווה ואחווה ושלום ורעות אשר ברא ששון ושמחה, ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה, דיצה וחברה, אהבה ואחווה ושלום ורעות. אשר ברא ששון ושמחה, חתן וחלה, גילה רינה, דיצה כמו שאנחנו הולכים עכשיו לבנות בית פרטי שלנו, לא שוכחים שיש לעם ישראל בית כללי. הבית הכללי שלו זה ירושלים, כשבמרכזו בית המקדש. לצערנו, אחרי כמעט 2000 שנות גלות, הבית הלאומי שלנו הגדול, בית המקדש, חרב. אז אמנם אנחנו חוזרים לארץ, הבנים חוזרים הביתה, ארץ ישראל פורחת, הבתים קמים, ולילה הבתים הפרטיים. אנחנו מצפים ומייחלים שגם הבית הכללי של עם ישראל, שזה בית המקדש, שאנחנו חלק ממנו, ואנחנו שותפים לו. זה הבית הלאומי של כולנו. אנחנו רוצים להיות שותפים לבית הלאומי. הבית הלאומי זה השורש של הבית שלנו. וגם בברכות שאנחנו מברכים סוס תסיס ותגל עקרה, בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. העקרה הזאת, אותה כמו אישה, שהיא פתאום עקרה ולא מולידה. עם ישראל, כמו אישה, שיצא לגלות, לא מוליד כבר פה חיים פעילים פה בארץ. ואנחנו מתפללים שהבנים יחזרו לתוכה, ואז תתקיים הברכה, ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה. ציון שמחה, כשהבנים שלה חוזרים פה לארץ. ואנחנו לא שוכחים. אדם תמיד יכול, יש נטייה לפעמים, להיות מרוכז בשמחה שלך, או לפעמים הפוך, בצער שלך. והתורה מלמדת אותנו שעם זה שאתה מאוד שמח, וזה אחד הימים המאושרים בחיים של בני הזוג. אני לא אומר שזה הפסגה. יש להם עוד הרבה מה לעשות, כברת דרך ארוכה, אבל זה פסגה באמת מאוד חשובה, ואנחנו לא שוכחים שהשמחה שלנו הייתה הרבה יותר גדולה, הרבה יותר שלמה, אם ירושלים הייתה נבנית, והיינו ביחד זוכים לעבוד שם, ולהתפלל שם, ולהקריב קורבנות, והייתה השראת השכינה. אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי אם לא אעלה אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי על ראש שמחתי השם אלוהינו מהרה השם אלוהינו מהרה השם אלוהינו
Radiotoimituksen loputtua pari saatellaan heille varattuun huoneeseen, jossa he voivat viettää hetken kahdestaan uunituoreena avioparina. Heidän tulonsa takaisin juhlaväen joukkoon on merkkinä hääilon ja tanssin alkamiselle. Perinteisesti naiset ja miehet tanssivat erikseen väliverholla erotetuilla alueilla. מורי ורבי הרב צבי יהודה הכהן קוק, ראש ישיבת מרכז הרב, היה אומר שיש לפעמים שזה נקרא שמחת הרגל, כשהוא רוקד רק ברגליים. אבל שמחה אמיתית זה שמחת הלב, שהוא לא יכול לעמוד במקום, והרגליים שלו מתנשאות למעלה. כשיש שמחה גדולה כזאת, שזוג בונה את ביתו. עוד חלק מהפאזל של עם ישראל חוזר למקומו, לבית, לזוגיות, להשראת שכינה. זה לא רק עניין שלהם, זה שמחה של כולנו. כולנו באנו לכבודם, כולנו באנו להשתתף בשמחתם. אנחנו משמחים אותם ואומרים להם, תראו, השמחה, אנחנו מתפללים ומאחלים לכם שהשמחה הזאת תלווה אתכם כל החיים שלכם. לכן, חלק אינטנסיבי מהחתונה, משמעותי ביותר, זה השמחה בעצמה. כשאדם מגיע לחתונה, זה לא רק לבוא לתת מתנה, ולא רק לבוא ולהשתתף בסעודת המצווה ולאכול, אלא זה לשמח את החתן ואת הכלה. ביהדות, שמחה וגם שתייה של שמחה, יין וכדומה, הם יכולים להביא את האדם להתעלות עצומה, אבל הם יכולים גם להביא את האדם להסרת הגבולות, לטשטוש הגבולות. וטשטוש הגבולות ביהדות זה דבר מאוד מסוכן. אדם צריך לדעת שהוא גבר, ואישה צריכה לדעת שהיא אישה. זוג צריך לדעת שהוא זוג, והוא לא מתחבר עם זוגות אחרים. אנחנו יודעים ורואים מה קורה בעולם כולו, כשיש טשטוש בין אחד לשני, וזה לא נוגע לאהבה בכלל. אני יכול לאהוב את כל האנשים בעולם. אבל יש לי יחס מאוד מיוחד, הכי גדול, עם אשתי. ודברים שאני אעשה עם אשתי, לא אעשה אותם בפרהסיה, ולא אעשה אותם לעיני כולם. לכן, ברגע שנשים רוקדות ביחד עם גברים, מי שאמיתי עם עצמו יאמר שהאנדרנלין שלו עובד יותר גדול עכשיו ליד אישה. ויש בזה משהו מהחטאת המטרה. אתה רוצה לשמח את החתן, או שאתה רוצה לשמח את הבחורה הנחמדה שעומדת לידך. אנחנו מרוכזים גם בבית הכנסת, אנחנו מרוכזים, יש עזרת גברים ויש עזרת נשים. החיבור ביחד הוא מקסים כשהוא במקום שלו, אבל בשמחה או בתפילה הם יכולים לטשטש את הגבולות והם יכולים להסיח את הדעת מהעיקר. ואנחנו רוצים לשמוח, ולשמוח מאוד, ואנחנו מכבדים את האנשים שהם שמחות, אנחנו מכבדים את הגברים שהם שמחים, אבל גברים יכולים לשמוח לפני הכלה. לא עם בנות ביחד, לא לאחוז בידם, לא להרים אותם על הכתפיים. כמו שאתמול, אם שמתם לב, את החתן ואת הכלה, הרימו אותם על כיסאות. לא נוגעים בכלה, נוגעים ברגליה כהכיסא, מרימים אותם ליחד כדי לשמח אותם. ואז השמחה היא שלמה, שמחה שהיא פנויה אך ורק למטרת השמחה, ולא מטשטשים ולא מערבבים בזה גורמים אחרים.
Häiden jälkeen Kopi ja Malki muuttivat yhteiseen kotiinsa Petah Tikvan kaupunkiin. Tapasimme 1,5 viikkoa tuoreen avioparin heidän kotikaupungissaan. Häät ovat nyt takana, mutta kumpikin myöntää, että ei ole vielä täysin laskeutunut todellisuuteen. גם בתור זוג נראה לי זה... תמיד אומרים ששנה אחרי החתונה אז החתן והכלה הם עוד כמו מלך ומלכה כאילו זו שנה שהיא קצת אחרת מהתורה אז חתן בשנה הראשונה לא הולך לצבא, למלחמות או יש איזה משהו אחר בשנה הזאת שאני מרגישה שהוא יותר בנייה זוגית כזאת. כל ההתעסקות הזאת בבית חדש, בזוגיות, שזה משהו, כאילו עוד משהו חדש בזוגיות. זה גורם לזה להיות משהו חדש כל הזמן. כל יום אנחנו מגלים דברים חדשים אחד על השני, וכל יום אנחנו מגלים כל אחד על עצמו דברים חדשים. זה חידושים טובים, חידושים שעושים טוב. ובתוך השבוע של 7 ברכות, קובי עבד איזה יום אחד. פתאום, כאילו, אחרי כמעט שבוע שהיינו כל יום ביחד, זה איזה כמה שעות כאלה של לבד, זה היה מוזר, זה היה קצת יותר קשה. ואין ספק שלקחת שני עולמות ולחבר אותם ביחד, זה להתרגל לדברים הקטנים, זה לאיך אתה אוכל, איך אתה ישן, איך אתה... נוחר. לפעמים. אז יש נקודות קטנות כאלה, אבל לא היה, ואני מקווה שלא יהיה איזה משהו ככה. Häiden jälkeen uskonnolliset naiset alkavat käyttää päähinettä. אין לזה, לפי מה שאני יודעת, מקור מאוד ברור. זאת אומרת, רוב הבנות ששמות את זה, או שהן רגילות ככה, ראו את זה מהבית, יודעות שזה מה שצריך. או שהן מתחברות לזה בקטע של סממן, משהו שונה, כמו שבן ישים טבעת, אז בת תשים כיסוי ראש. ויש גם את הממד של צניעות, של... אומרים לשמור את השיער לבעל, שזה משהו שהוא... יש חברות יותר חרדיות שאף פעם לא הולכים עם שיער פזור, תמיד אוספים אותו, כי זה משהו שהוא נחשב יותר צנוע. אני מתחברת לזה גם ברמה הסמלית, שמשהו בכל זאת משתנה. זה משהו שמזכיר לי, אני מרגישה, וגם יותר למי שרואה אותי, כי אני מרגישה את זה קצת, אבל נראה לי שזה יותר נראה לעין. אני מתחברת לזה כמו שבנים שמים כיפה, שזה מאוד מזכיר שיש משהו מעליך, עוד ממד מאוד חזק שנוסף לחיים שלך. זה תמיד היה שם השם, אלוקים, כאילו, אבל עכשיו זה בצורה יותר מוחשית וגם יותר שצריך לזכור אותה ככה במשך היום-יום. לשמחתי אני גם חושבת שזה יפה, אז זה מוסיף לזה משהו שיותר קל להתמודד איתו. יש בנות שמאוד קשה להן המעבר הזה. בסך הכל אני מבסוטה מהעניין. בואי בשלום, עטרת בעלה, גם בשמחה ובצערה. תוך אמוני עם סגולה. Kun nuori pari muutti yhteen, he samalla jättivät kodin, jossa olivat eläneet suurimman osan elämäänsä. קודם כל זה ביחד, זה הרבה פחות קשה, זה לא שאני לבד, הניתוק מהמשפחה הוא קצת קשה, כאילו יש בו משהו שמח ועצוב, כמו שאמרתי בהתחלה. אבל יש לנו אחלה בית, אחלה אישה. זה כיף, זה שכונה כזאת באווירה, חבר'ה צעירים, הכל קרוב, לא צריך לחפש רחוק. אין תלונות. אנחנו אומרים שזה רק לשנה, אני מקווה שזה באמת נכון.
תמיד אנשים שמתחתנים, אתה מדבר איתם, אומרים, וואי, אתה קם בבוקר עם בן אדם, שעכשיו אתה מסתכל עליו, אתה כל החיים הולך להיות איתו. זה מוזר, משהו צובט. לא הרגשתי את זה. היה לי כיף לי. אולי יש משהו אחר להגיד. סתם לא. זה כן מוזר, זה ברור שזה מוזר. אבל מוזר טוב כזה. גם זה משהו שאתה מחכה לו הרבה זמן. זה לא בכל החברות נחשב גיל מבוגר, אבל בחברה הדתית גיל 25, בוא נגיד מגיל 20 ככה, אתה מתחיל לחכות ולחשוב ולדמיין, וזה לא מאכזב את הציפיות שלפני. Kopi ja Malki eivät tunne tarvetta lykätä lastentuloa saadakseen olla vain toistensa kanssa. בכל מקרה יש פרק זמן של לבד, עד שזה מגיע. אבל לתכנן את זה מראש, מי אמר ששנה מספיק, מי אמר ש5 שנים מספיק, לפעמים גם 30 שנה לא מספיק. במחשבה שלנו אין לזה באמת זמן טוב ואין לזה זמן לא טוב, זאת אומרת... זה כל כך לא בידיים שלנו גם. מכירים כל כך הרבה אנשים שמתכננים 1001 תוכניות ובסוף מה שצריך להיות תהיה. אז כנראה מה שאנחנו צריכים זה מה שיהיה. גם תמיד אפשר להגיד אחרי משהו. זאת אומרת, זה יכול להיות לא נוח בכל תקופה שהיא. וילד, לדאוג לו 24 שעות, דיברנו על זה בין הצילומים, שזה מעבר עוד יותר מוזר מחתונה, שפתאום זה איזה יצור שתלוי בך 24 שעות, לא נראה לי שיש באמת זמן שאתה אומר, עכשיו זה מתאים או עכשיו זה ממש לא מתאים. מאמינים שמתי שזה יגיע, גם יהיו לנו הכוחות והתנאים לזה. גם אם אנחנו מדברים יותר על הכיוון היהודי, אז המטרה בחתונה היא לא להתחתן. זאת אומרת, זה יפה וזה חשוב וזה הבסיס וזה כל מה שתעניק אחר כך לילדים נובע ממה שאתה בונה בזוגיות הזאת והערכים התשתיות שאתה רוצה להעניק, אבל היעד הוא ההמשכיות. המטרה היא להקים משפחה. שימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועך, כי יזק המוות, אהבה קשה כשאול קינה, רשפה על רשפה יש, שלבת